בעזרת השם, נתחיל ללמוד היום מעשה שמובא בספר שמואל ב'. למעשה, המעשה הזה הוא המאורע האחרון שמובא בחייו של דוד המלך. חז"ל אומרים, הסיפור הזה היה 3 שנים לפני פטירת דוד המלך. דוד המלך היה בן 67 כשקרה כל המעשה הזה שנלמד אותו. ונלמד את העניין הזה, כי יש לזה הרבה השלכות והרבה דברים חשובים שאנחנו יכולים ללמוד מזה גם על המציאות שאנחנו נמצאים עכשיו. זה מובא בספר שמואל ב', פרק כ"ד, וכתוב על מאורע שקרה בשנים האחרונות של חיי דוד המלך. כל הסיפור מתחיל בפסוק, ויוסף אף השם לחרות בישראל, ויסט את דוד בהם לאמור, לך מנה את ישראל ואת יהודה. ויאמר המלך אל יואב, שר החיל, אשר איתו. השר צבא של דוד המלך היה יואב בן צוריה. ויואב בן צוריה היה בן אחותו, צוריה הייתה אחות דוד. יואב בן צוריה היה בן אחותו. והוא היה גיבור חיל, הוא היה גיבור גדול מאוד, לכן הוא היה שר צבא של דוד המלך. ודוד המלך פקד על יואב בן צוריה, לך תמנה את העם ותאמר לי, אני רוצה לדעת את המספר של עם ישראל. ואנחנו יודעים, דבר ידוע, שאסור למנות את העם, אם אין איזה עניין, ציווי מפורש או צורך שגובל בפיקוח נפש, אסור למנות את העם. יש איסור למנות את העם. לכן אמר לו, יואב בן צוריה אמר לדוד המלך, ויאמר יואב אל המלך, למה לך, למה חפץ בדבר, ואדוני המלך, למה חפץ בדבר הזה? בשביל מה אתה צריך לדעת את מספר העם? אין עניין עכשיו לדעת את מספר העם. אומר, כתוב בפסוק, ויחזק דבר המלך אל יואב ועל שרי החיל. אז דוד המלך, הוא אחרי הכל, הוא המלך, והוא פקד על יואב בן צוריה ואמר לו, אני פוקד עליך, מצווה עליך, לך תמנה את העם. מיד כתוב, יואב בן צוריה לא הייתה לו ברירה, הוא חייב לשמוע בקול המלך. ויעברו את הירדן, ובמשך 9 חודשים ו-20 יום, יואב בן צוריה, עם המפקדים הבכירים של הצבא, שרי החיל, עברו את כל ארץ ישראל, מהצפון עד לדרום. עברו את כל ארץ ישראל ומנו את עם ישראל. כי כך המלך ציווה עליהם, היו חייבים לעשות את זה. וישוטו בכל הארץ ויבואו מקצה 9 חודשים ו-20 יום ירושלים. אחרי 9 חודשים ו-20 יום, חזרו אחרי כל הסיבוב הזה שעשו בכל ארץ ישראל, ומנו את העם. הגיעו לדוד המלך, ויתן יואב את מספר מפקד העם. אז יואב קיים את הציווי, המלך ציווה, אז הוא קיים את הציווי. הוא בא לדוד המלך והוא אמר לו, כך וכך המספר. הוא אמר 800,000 איש, לוחמים. אז היו 800,000 איש, איש חיל שולף חרב. אז העם ישראל, ברוך השם, אז היה עם גדול. אז יואב בן צוריה בא ואמר לדוד המלך את מספר העם. מיד שהוא נתן לו את מספר העם, כתוב בפסוק, ויחלף דוד אותו אחרי כן. פתאום, איך שהוא אמר לו את המספר, דוד המלך פתאום הרגיש צער וחרטה גדולה מאוד. הוא תפס את עצמו, ופתאום דוד המלך הרגיש, בשביל מה בעצם עשיתי את כל זה? בשביל מה שלחתי את יואב בן צוריה? דוד המלך הצטער על זה. אבל זה כבר היה מאוחר מדי. ומכיוון שהוא כבר ספר את העם, ואסור למנות את העם, דוד המלך הצטער מאוד, והוא אומר, והוא מיד עושה תשובה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, חטאתי מאוד אשר עשיתי, ואתה השם מעבר נא את עוון עבדך, כי נשכלתי מאוד. עשיתי שטות. מיד הוא עושה תשובה, דוד המלך, על הטעות שהוא עשה. אבל זה כבר נעשה. כתוב מיד אחרי זה, ודבר השם היה אל גד הנביא, חוזה דוד לאמור. היו שתי נביאים שהיו מתנבאים לדוד המלך, נתן הנביא וגד החוזה. מיד הקדוש ברוך אמר לגד החוזה, לך לדוד המלך ותאמר לו, מכיוון שעשית את המעשה הזה, עם ישראל צריך להיענש. ואתה תבחר, אני נותן 3 אפשרויות, 3 מיני עונש, ואתה תבחר את 1 מה3 אפשרויות. מה הוא אמר לו לבחור? הוא אמר לו ככה, או שיהיה 7 שנים רעב בארצך, 7 שנים לא ירדו גשמים ויהיה רעב, או, זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, 3 חודשים נוסחה לפני צריך. 3 חודשים יהיה האויבים ינצחו אתכם במלחמה. זה האפשרות השנייה.
והאפשרות השלישית היא, ואם יהיו עוד שלושה ימים דבר בארצך. אם אתה, האפשרות השלישית, שלושה ימים יהיה דבר. כשדוד המלך ראה את זה, הוא הבין שאין ברירה. הוא חייב לבחור את אחד משלושה אנשים. ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד. אני עושה תשובה, צר לי מאוד. ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. פסוק מאוד ידוע. פה דוד המלך אמר את הפסוק הזה. כי רבים, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. מה הוא בחר דוד המלך? דוד המלך בחר שיש שלושה ימים דבר. מדוע? הוא אמר ככה. אם זה יהיה רעב, נצטרך את הגויים שיעזרו לנו. אם יהיה מלחמה, בוודאי שאנחנו צריכים את הגויים שירחמו עלינו. דבר זה רק חשבון בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. על זה הוא אמר את הפסוק הידוע, ניפלנה ביד השם. שלא נעשה שום נעש, שלא יהיה לנו שום קשר עם הגויים. צריכים להנש שזה יהיה רק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז הוא בחר, דוד המלך בחר שיש שלושה ימים דבר. ויתן השם דבר בישראל מהבוקר ועד עת מועד. מה זה ועד עת מועד? חז"ל אומרים, יש אומרים שהדבר היה יממה אחת, יש אומרים שהדבר היה חמש דקות. אבל בחמש דקות האלה, פה אנחנו לומדים דבר מאוד גדול. היום כל הרפואה מחפשת, יש מחלות, אז כל הרפואה מחפשת איך מרפאים. אבל פה כתוב במפורש מאיפה באים מחלות. מחלות לא באים מדברים טבעיים, אלא וישלח ידו המלאך ירושלים לשחטה. יש מלאך, כשיש חס ושלום גזרות על עם ישראל, אז הגזרות זה באים דרך מלאכים, יש מלאכים שנשלחים לגזרות האלה. אז הקדוש ברוך הוא ציווה על אחד המלאכים, נתן לו חרב בידו עם המחלה, ואמר לו לך תקה בעם ישראל, זה העונש. בשעה שהמלאך הגיע מעל ירושלים, ואיפה בדיוק מעל ירושלים? כתוב מעל הר הבית. בשעה שהמלאך הגיע מעל הר הבית, הקדוש ברוך הוא עשה שני דברים. דבר ראשון, הוא פתח את עיני דוד המלך, ודוד המלך ראה את המלאך. זה היה הדבר הראשון. דבר השני, וינחם השם על הרעה, ויאמר למלאך המשחית, בעם רב, אתה הרף ידך. ומלאך השם היה עם גורן ארוונה יבוסי. היה, במקום הר הבית, הר הבית היה שייך, הר הבית הכוונה למקום של בית המקדש. הוא היה שייך לגוי, ארוונה יבוסי. שם הוא הקים את הגורן שלו, ארוונה יבוסי. בשעה שהמלאך היה מעל הר הבית בדיוק, הקדוש ברוך הוא אמר למלאך, רב לך, התבטלה הגזרה. מדוע? חז"ל אומרים, זה כתוב בגמרא, בזוהר ובעוד הרבה מקומות, אומרים מדוע התבטלה הגזרה? כשהמלאך היה מעל הר הבית, הקדוש ברוך הוא נזכר בעקדת יצחק, שהיה במקום הזה, וזה תמיד ממשיך רחמים על עם ישראל, אומר למלאך, רב לך, אל תוסף, ביטלתי את הגזרה. זה דבר אחד. דבר שני, ראה את זה דוד המלך. דוד המלך ראה את הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא אמר למלאך, רב לך. אומרים חז"ל, ויאמר דוד אל השם בראותו את המלאך המכה, ויאמר, הנה אנוכי חטאתי, ואנוכי הבאתי, ואלה הצאן מה עשו? שימו לב איזה גדולה של מנהיג. אומר דוד המלך הקדוש ברוך הוא, תהי נא ידך בי ובבית אבי. תרחם על עם ישראל. אני טעיתי, לא עם ישראל. מה עשו לך הצאן הזה? תרחם על הצאן, על עם ישראל הכוונה. ותקה אותי, תעניש אותי. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, אמר לגד החוזה, התבטלה הגזרה. זהו, אין גזרה יותר, לא לדוד ולא לעם ישראל. דוד המלך למד פה דבר מאוד גדול. מה הוא למד? דוד המלך כל ימי חייו הוא חיפש את המקום המדויק של בית המקדש. צריך לדעת, המקום המדויק של בית המקדש לא היה ידוע לעם ישראל. כשעם ישראל חזר עם יהושע בן נון וכבשו את הארץ, ידעו שיש מקום עם סימנים שמיועד להיות מקום בית המקדש. לא ידעו את המקום המדויק. דוד המלך כבר הרבה שנים לפני זה חיפש את המקום יחד עם שמואל הנביא, על פי סימנים שהיה להם, חיפש את זה. דוד המלך גילה את האזור של הר הבית, אבל דוד המלך לא גילה את המקום המדויק, כי ליד הר הבית, אם נעמוד ליד הכותל, נראה שיש שם כמה ערים סביב הר הבית. דוד המלך לא ידע על איזה הר בדיוק צריך להיבנות בית המקדש. מהמעשה הזה למד דוד המלך את מקום בית המקדש. כך התגלה, מכל המעשה הזה
התגלה לעם ישראל למעשה הר הבית ומקום בית המקדש. עד עכשיו זה לא היה ידוע, עד המעשה הזה. מיד שהוא גילה את זה, את המקום בית המקדש, ויבוא גד אל דוד ביום ההוא, ויאמר לו, עלה הקם לשם מזבח בגורן ארוונה יבוסי. לך תקנה מארוונה יבוסי את האזור שלו, שזה הר הבית, לך תבנה שם המזבח. דוד המלך היה אדם מאוד חרוץ, מאוד זריז במלאכתו. הוא מיד הלך וקנה את הגורן מארוונה יבוסי, בנה שם המזבח, ומיד כבר הוא התכוון לבנות את בית המקדש. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לגד החוזה, אמר לו, למחרת, אחרי שהוא קנה את המקום, בלילה, הוא אמר לגד החוזה, לך עכשיו מיד תגיד לדוד המלך שלא יבנה את בית המקדש. הוא כבר לא יבנה את בית המקדש, הבן שלו יבנה לא הוא. אז הגד החוזה, אומרים חזל, אמר, טוב, נלך בבוקר. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, לא, אל תחכה עד הבוקר. תחכה עד הבוקר, חצי בית המקדש כבר יהיה קיים. זה זריז, הוא חרוץ מדי. אומרים לו, הוא רק חושב לעשות דבר טוב, הוא מיד עושה את זה. הוא לא מחכה דוד המלך. אז דוד המלך, מכל המעשה הזה, דוד המלך ועם ישראל למעשה, מכאן למדנו את מקום בית המקדש. זה בקצרה הסיפור. נתחיל להתבונן בסיפור הזה, כי הסיפור הזה הוא סיפור עם הרבה הרבה דברים, נקודות מאוד מאוד עמוקות, הסיפור הזה. הדבר הראשון, אנחנו רואים, דוד המלך עשה טעות. הוא ספר את העם. הקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, תבחר אחד משלושה אנשים, היה מגפת טבר. כמה מתו במגפה עד שהקדוש ברוך הוא ביטל אותה? כתוב, 70 אלף איש שילמו בחייהם. 70 אלף איש מתו במגפת דבר. דבר זה דבר שמתפרץ במהירות נוראית. 70 אלף איש מתו במגפת הדבר. בכלליות זה הסיפור כמו שסיפרנו. אבל למעשה יש פה קושייה מאוד גדולה. והמפרשים של הנביא שואלים את השאלה הזאת. כל הסיפור הזה מתחיל מהפסוק הזה. עכשיו אנחנו נחזור. התחלנו בפסוק, בואו נחזור על הפסוק הזה. מה כתוב בפסוק? ויוסף אף השם לחרות בישראל. הקדוש ברוך הוא כעס על עם ישראל. ויסט את דוד בהם לאמור, לך מנה את ישראל ואת יהודה. בעצם, פה מסתבר שבכלל זה לא היה הדבר של דוד המלך. ויסט השם את דוד המלך למנות את ישראל. בכלל הקדוש ברוך הוא נתן בליבו של דוד המלך ללכת למנות את ישראל. אבל לפעמים, וזה לא לעתים רחוקות, הקדוש ברוך הוא שם בליבנו לעשות דבר מסוים, ולנו נדמה שזו החלטה שלנו, אבל באמת זה לא החלטה שלנו. זה הקדוש ברוך הוא כפה על דוד המלך לעשות את המעשה הזה. יש פה שתי שאלות. אם הקדוש ברוך הוא הסית את דוד המלך לעשות את המעשה הזה, על מה עכשיו כל העונש הגדול הזה? הרי הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך, על זה שאתה ספרת, אז תבחר אחד משלושה אנשים. מי צריך? מה עשה דוד המלך? מהפסוק הראשון אנחנו לומדים שדוד המלך באמת לא עשה שום דבר. הקדוש ברוך הוא כפה עליו לעשות את כל המעשה הזה. שואלים פה כל המפרשים, על מה ולמה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. ובאמת כתוב, שהשם כעס על עם ישראל, לכן הוא עשה את הדבר הזה. רש"י אומר, לא ידעתי, רש"י אומר בלשון הזאת, לא ידעתי על מה הקדוש ברוך הוא כועס. כל המפרשים של הנביא, יש פה את הרד"ק, רלב"ק, מצודות דוד, מצודות ציון, רש"י, ועוד מפרשים, כולם אומרים, לא ידענו על מה היה הכעס הזה. מדוע הם לא יודעים על מה היה הכעס? בסוף ימי דוד המלך, עם ישראל היה במצב רוחני טוב. דוד המלך היה לוחם מלחמות השם. הוא הכניס תורה, אמונה, התחזקות רוחנית מאוד בעם ישראל. לא היה מצב של עבירות, לא באופן פרטי. הכוונה, בכלליות, לא היה עבודה זרה בעם ישראל. בימי דוד המלך לא היה עבודה זרה. יתר על כן, שלוש שנים אחרי המעשה הזה, מלאך שלמה, המלך בנו של דוד, וכתוב בזוהר הקדוש, מבריאת העולם ועד הגאולה לא היה מצב כל כך גבוה ורוחני, לטובה בעם ישראל כמו בזמן שלמה המלך. אז עם ישראל היה במצב רוחני טוב. לכן המפרשים אומרים, אנחנו לא מבינים, לא יודעים על מה הכעס הזה. למה הקדוש ברוך הוא כעס על עם ישראל, שבגלל זה בעצם השתלשל כל הסיפור הזה. אז רש"י לא יודע, הרד"ק, ושאר המפרשים לא יודעים את זה. אבל המפרשים לא יודעים, אבל למעשה כן כתוב, הסיבה, זה כתוב בזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש, זה אף על פי שזה דברי רבי שמעון בר יוחאי, וזה לפני רש"י ולפני המפרשים, אבל במשך מאות שנים הזוהר היה גנוז,
לא ידעו מהזוהר. לכן רש"י והמפרשים שלא ראו את הזוהר, לא ידעו על מה היה הכעס של הקדוש ברוך הוא. אבל בזוהר הקדוש, פרשת ויקל, בדף רש"י ד', אומר הזוהר הקדוש, הזוהר מביא את כל המעשה הזה, את כל הסיפור הזה, והזוהר הקדוש הוא מגלה לנו על מה היה הכעס של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל. ואומר הקדוש, הזוהר הקדוש דבר נורא. אומר, הרי כתוצאה מהמעשה הזה, מה קרה? התגלה מקום בית המקדש. שלוש שנים אחרי זה, שלמה המלך כבר התחיל לבנות את בית המקדש, הראשון. אומר הזוהר הקדוש, הזמן הזה שצריך להתגלות מקום בית המקדש, ולהיבנות בית המקדש, זה הזמן הזה הוא כבר מששת ימי בראשית. זה היה בדיוק, שלמה המלך בנה את בית המקדש, סיים לבנות את בית המקדש בדיוק 480 שנה אחרי יציאת מצרים, אחרי שעם ישראל יצא ממצרים. התאריך הזה הוא מוכן כבר מהרבה שנים. זה תאריך שמוכן לעם ישראל לבנות את בית המקדש. זה היה צריך להיות בדיוק 480 שנה. כתוב בספרים הקדושים, 480 שנה זה גימטריה של קליפה קשה מאוד שנקראת למד יוד, למד יוד תף, שזה יוצא בדיוק 480 שנה, מאז שעם ישראל יצא ממצרים וקיבלו את התורה, על ידי הלימוד התורה והמצוות וההתחזקות, ביטלו את כוח הקליפה, לכן היה אפשר עכשיו לבנות את בית המקדש הראשון. הגיע הזמן לבנות את בית המקדש הראשון. אומר הזוהר הקדוש, דבר נורא מאוד, כשיורד אור גדול, יש זמנים בהיסטוריה של עם ישראל, שצריך עכשיו להיות זמן של גאולה. זה יכול להיות הגאולה השלמה, הכללית, זה יכול להיות גאולה חלקית, כגון שבנו את בית המקדש הראשון, אחר כך את השני, כל מיני מאורעות שהיו בהיסטוריה של עם ישראל. אומר הזוהר הקדוש, כשמגיע הזמן של אור רוחני גדול שיורד לעולם, עם ישראל צריך להתכונן לקראת זה. מה מוטל עלינו לעשות? אומר הזוהר הקדוש, אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיגלה לנו את האור הזה. ואם חס ושלום אנחנו לא מתעוררים לבקש על הגאולה, שעכשיו ירד בית מקדש, שיתגלה משיח, שתהיה גאולה, אם אנחנו לא מתעוררים במסירות נפש לבקש על הדבר הזה, אומר הזוהר הקדוש בפרשת ויקל דבר נורא. אומר, על כן צריך, בני ישראל צריכים להיהרג על זה. או שחס ושלום, אם אנחנו מתעוררים, כך אומר הזוהר הקדוש, אם אנחנו מתעוררים, אז זכינו להמשיך את זה על ידי המסירות נפש שלנו, בתפילה, בתשובה, בהתחזקות. אבל אם אנחנו לא מתעוררים, אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל, נשמות ישראל צריכים להרג על קידוש השם, כדי לעשות את התיקון שחסר בהתעוררות שלנו. אכן אומר הזוהר הקדוש, זה התשובה, מה שלא ידעו המפרשים. המפרשים ראו שידעו שלא היה אבונות באותו זמן בעם ישראל. עם ישראל היה במצב רוחני טוב. אבל הזוהר גילה את הסוד של הדבר. הגיע זמן הגאולה, הגיע זמן לבנות את בית המקדש הראשון. עם ישראל לא התעורר לבקש במסירות נפש מהקדוש ברוך הוא, תבנה לנו את בית המקדש, תגלה לנו את בית המקדש. דוד המלך הוא היה אחד היחידים בעם ישראל שאומר, אם אתן שינה לעיניי ותנומה לאפפיי, עד אמצא מקום לאביר יעקב. מה זה אביר יעקב? למצוא את בית המקדש. דוד המלך אומר, אני לא הולך לישון, אני אקום בחצות לילה, אני אתפלל, אני אגיד שירות ותשבוכות לקדוש ברוך הוא. אני לא נותן לעצמי מנוחה, מדוע לא? כי לקדוש ברוך הוא אין מנוחה, לשכינה אין מנוחה, כי בית המקדש זה המקום של המנוחה של השכינה. אם לקדוש ברוך הוא אין מנוחה, איך לי יש מנוחה? לכן, אומר, זה מסביר לנו הזוהר הקדוש את הנקודה העמוקה, שבימים רגילים, שלא צריך להיות גאולה, אז אין את ההתעוררות הזאת, אין את מידת הדין הזה, על הדבר הזה. אבל אם יש, עכשיו הגיע הזמן שצריך להתגלות הגאולה, צריך להתגלות הגאולה, אם לא נתעורר מעצמנו, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא לוקח נשמות ישראל. כתוב, רבנו מביא את כל זה, בתורה ריש סמך חלק ראשון. חלק ראשון, אז רבנו מביא את כל העניין הזה. ורבנו אומר בתורה ריש סמך, שעל ידי מסירות נפש, שאנחנו עושים מסירות נפש, על ידי זה אנחנו ממשיכים את האור, את הגאולה, את השפע שצריך להיות. אבל רבנו אומר, אם חס ושלום חסר במסירות נפש, אז רבנו אומר, צריך להיות שפיכות דמים.
פה הוא מסביר, רבנו מסביר, שעל כן באים, הוא אומר ככה, חס ושלום, ולפעמים בא לצורך זה הריגה, כוונה להמשיך את הגאולה, אז בא לזה צורך הריגה, שנהרגים חס ושלום, כמה וכמה נפשות מישראל, כדי שיהיה ייחוד על ידי נפשותיהם העולים למעלה. אז זה כל זה, אם אנחנו לא מתעוררים מעצמנו. אבל אם אנחנו מתעוררים מעצמנו, אז צריך לדעת, אנחנו מבטלים את זה. כי זה לא הכרח המציאות שזה יהיה. זה כפי ההתעוררות שלנו, כמה שאנחנו זוכים להתעורר, אז ככה אנחנו מבטלים את כל הגזרה של ההריגה של נשמות ישראל. אנחנו כרגע נמצאים במצב שאנחנו לא יודעים בדיוק. לא יודעים להגיד בדיוק, בדיוק. אבל לפי דברי הרבה צדיקים, ולפי הסימנים שאנחנו רואים, שזה כבר, מישהו שאל אותי לפני כמה זמן, מה אתה אומר על הסימנים? אמרתי לו, ידי חובת סימנים כבר יצאנו ידי חובת כל הסימנים. כל הסימנים כבר יש. שאנחנו רואים, הולך מהלך חדש בעולם. מרגישים את זה. הרבה הרבה מאוד צדיקים אומרים שהחודשים הקרובים מאוד מאוד, מאוד מאוד גורליים. אנחנו לא יודעים להגיד שום דבר בצורה מוחלטת וודאית. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא אומר, לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא מעשיי מעשיכם. לכן תמיד נשאר בחינה של נעלמת אצל הקדוש ברוך הוא. אבל עם כל זה אנחנו לא יכולים להתעלם ממה שאנחנו רואים. אם אנחנו רואים את זה בסימנים רוחניים שכל התורה כולה מלאה באין ספור סימנים על השנה הזאת. אם זה צדיקים גדולים מדורות קודמונים מהדור שלנו שאומרים במפורש, כי אני כבר שמעתי בשם כמה וכמה צדיקים שאמרו במפורש, המשיח נמצא איתנו. הוא חכה עכשיו רק שיתגלה לקריאה, שהקדוש ברוך הוא יקרא לו, לך תגאל את עם ישראל. הרבה צדיקים מדברים על התאריך של י' בטבת, שזה בדיוק עוד חודשיים ועשרה ימים, שזה תאריך גורלי מאוד, שזה עת רצון מאוד גדולה. וגם מה שעינינו רואות, מה שהעיניים שלנו רואות, אנחנו רואים. אנחנו רואים שבוודאי שיש פה איזשהו תהליך, שהתהליך הזה אי אפשר להתעלם ממה שהעיניים שלנו רואות. אם זה בתוך מה שקורה היום במדינה, מה שקורה מסביב, מה שקורה בכל העולם. כל העולם כולו עכשיו עובר רעידות אדמה מאוד מאוד לא פשוטות. אנחנו צריכים לזכות להתבונן בהתבוננות הפנימית, לא השטחית, לא החיצונית. פותחים חדשות, שומעים אין סוף, יש, ברוך השם, אתם יודעים, שעם ישראל זה עם הספר, זה כתוב בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את כל התורה. אין יהודי לא חכם. כל היהודים חכמים. יושבים עכשיו כל החכמים, ומנתחים את כל המצב. אין סוף תיאוריות, אין סוף דעות, אין סוף רעיונות, אבל צריך לדעת, הם לא אשמים, אבל זה קשור, אם מישהו שומע קצת את התקשורת, אז אין איסור לשמוע את התקשורת, אמרנו את זה כבר. שיכוון לצאת ידי חובה עצה של רבנו. אפשר להתקשר עם רבנו גם ששומעים חדשות. איזה עצה רבנו אמר לשמוע חדשות? רבנו אמר, טוב שיהיה לאדם כמה דקות מילתא דבדיחותא כל יום. אז מישהו שומע חדשות, שיכוון לקיים את העצה של רבנו מילתא דבדיחותא. זה בערך פחות או יותר, זה התוקף של הדברים. אני צריך לדעת, אבל ברוך השם, התורה והצדיקים, הזוהר הקדוש, מלמדים אותנו. אין ספק שיש פה בקשה, זה כבר יותר מבקשה, זה כבר שולחים לנו פקסים, מיילים, ועכשיו התקשורת מתחילה להיות חריפה. תתעוררו, הקדוש ברוך אומר לנו, תתעוררו. אנחנו לא צריכים להיכנס לפחד, לבעלה, לחרדות, הכל פנים לעשות את ההשתדלות, אלא באמת לראות מה אנחנו יכולים לעשות כדי להמשיך רחמים וחסדים. וזה הצדיקים מגלים לנו. הזוהר, רבנו אמר כמה תורות על הדבר הזה, שאנחנו יכולים בידינו להמתיק. נכון, שמענו גם צדיקים, גם היה עכשיו המעשה של הבחור בן ה-15 שעבר מוות קליני, ואמר שיראו לו את כל מה שיראו לו. הכל אמת, אבל צריך לדעת שעם כל זה, עם כל מה שאומרים, ככל שאנחנו מתעוררים ומתחזקים, יהודי אחד יכול להפוך לשנות את הכל. מדוע? מכיוון
שברגע שאנחנו מתעוררים על הנקודות האמיתיות, בכוחנו וביכולתנו להפוך את הכל. וגם אם נגזר עכשיו מהלך מסוים, אנחנו תמיד יכולים להמתיק אותו, כי אין שום דבר שאי אפשר להמתיק על, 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 על ידי ההתעוררות שלנו. לכן, אנחנו צריכים, הנקודה היא, נצטרך להיחזק ולהתחזק בזה הרבה מאוד. הנקודה היא לא להיכנס לפחד, לבעלה, כמובן, כמה שאפשר, נשתדל בזה, אלא לראות מה אנחנו יכולים לעשות כדי להמשיך רחמים וחסדים על עם ישראל. וצריך לדעת, עם כל הדינים שאנחנו רואים, יש עכשיו עת רצון מאוד גדולה בשמיים. יש סימנים, וגם שמעתי את זה מצדיקים, יש עת רצון מאוד גדולה. כשיש עת רצון, קל וחומר, כל שכן שאפשר להמתיק את כל המהלכים שהולכים. רק צריך לדעת מה עלינו לעשות. הזוהר הקדוש שהזכרנו קודם בפרשת ויקל, ורבנו מביא את זה בכמה מקומות בליקוטי מוהר"ן, הזוהר הקדוש עומד על נקודה יסודית מאוד מאוד חשובה, שרבנו הרי מביא את זה בספרים שלו. הנקודה היא מסירות נפש. תראו נראה מה זה נקרא מסירות נפש. אבל הנקודה היסודית שאנחנו יכולים לפעול זה מסירות נפש. זאת אומרת, לא התורה, לא המצוות ולא התפילה שלנו לא תועיל, אלא אם כן יש בה נקודה של מסירות נפש. לכן הזוהר אומר, הזוהר מדגיש את הנקודה הזאת, להמתיק, להמשיך רחמים, זה רק על ידי נקודה של מסירות נפש. צריך להתבונן קצת, להבין מה זה נקרא מסירות נפש. מה הכוונה שצריך לעשות מסירות נפש? רבנו אומר, הנפש זה הרצון של האדם. מסירות נפש זה למסור את הרצון. פירוש הדבר, לכל אחד מאיתנו יש רצונות. יש, כל אחד מאיתנו צריך לראות, להתבונן, לחפש בעצמו, מה אני יכול לעשות כדי לוותר על הרצון שלי. קצת. לא להתחיל בדברים גדולים. כי האדם שילך בדברים גדולים לא יצליח. אי אפשר לקחת, אדם לא יכול לקחת על עצמו עכשיו דברים שיהיו מהפכת עולם, כי זה ברור שזה לא יחזיק מעמד 5 דקות. היום זה המצב, 5 דקות זה לא יחזיק. אבל מה כן אנחנו יכולים? אנחנו יכולים לקחת דברים קטנים, לראות מה אנחנו יכולים לקבל על עצמנו, לעשות מסירות נפש. הנקודה היא לוותר על הרצון, לוותר על איזושהי נקודה של רצון. אחד הדברים החשובים ביותר של יש כמה כיוונים, כמה דרכים שאפשר לפעול בהם, אבל היסוד מסירות נפש זה מסירות הרצון. אנחנו מוסרים את הרצון שלנו. מה זה נקרא למסור את הרצון? אני רוצה דבר מסוים, אני מוותר על הדבר שאני רוצה. זה נקרא מסירות נפש. לכן זה מה שכתוב, זה הזוהר אומר, לא יעזור גם שנלמד תורה, נתפלל ונעשה מצוות, אלא אם כן יהיה בתוך התורה המצוות והתפילה וההתחזקות שלנו יהיה נקודה של מסירות נפש. פירוש, העולם עכשיו אי אפשר להגיד עולם כמנהגו נוהג. יש פה מהלך חדש, יש פה מהלך אחר. המהלך הזה אנחנו צריכים לפעול על המהלך הזה, כנגד הדינים, להמשיך רחמים, ואפשר לעשות את זה. אפשר לעשות את זה. וכל אחד מאיתנו צריך להתבונן. מה אני יכול לעשות מעט או הרבה, ולכתחילה ללכת על קצת, שאני לוקח על עצמי איזושהי נקודה של מסירות נפש. אני לוקח על עצמי משהו שקשה לי קצת, אבל אני לוקח על עצמי את הדבר הזה. הדבר הראשון, כל אחד, אם יכול, שכל אחד יבדוק את עצמו, כי אף אחד לא יכול להגיד לשני מה לעשות מסירות נפש. מדוע? כל נשמה זה עולם בפני עצמה, כל אדם יש לו את הקשיים שלו, את ההתמודדות שלו, את המלחמה שלו, מה שאף אחד אחר לא יודע. לכן, גם אם אדם יש לו איזו נקודה שהוא מרגיש, זה אני יכול לקבל על עצמי, ברוך השם. אל תחשוב שכולם יכולים לקבל על עצמו את הדבר הזה. מדוע? כל אחד יש לו את המקום שלו, אבל לכל יהודי יש במקום שלו איזו נקודה של מסירות נפש. לכן, אדם צריך לבדוק את עצמו. כל אחד צריך לעשות את החשבון נפש שלו, לבדוק את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי לעשות מסירות נפש, כדי לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, שהמטרה היא אחת, להמשיך רחמים על עם ישראל. אנחנו, כל העניין שלנו כרגע זה לבקש מהקדוש ברוך הוא שירחם על עם ישראל. זה גם לא משנה אדם מה שיבקש היום. אדם חסר לו ממון, הכל. מה שאדם יבקש, יקחו את זה בשביל עם ישראל. זה שמעתי לפני כמה שנים, רב חיים קניבסקי,
שהוא אמר למישהו, אל תתפלל הרבה על דברים אחרים, כי זה לא משנה, בין כל כך יקחו זה על עם ישראל, אז תתפלל ישירות על עם ישראל. ודאי וודאי שעכשיו צריך את הנקודה הזאת. אז נבדוק, נתבונן בכמה נקודות של מסירות נפש. הדבר הראשון זה שרבנו מביא, וגם המקור של הדברים זה הזוהר הקדוש, הזוהר אומרת על הפסוק, כי עליך הורגנו כל היום, מה זה הורגנו כל היום? נהרגנו. מסרנו את הנפש כל היום. איך אפשר כל היום למסור את הנפש? מה זה? אומר הזוהר הקדוש, זהו תפילה. היסוד הראשון של מסירות נפש זה שאדם מתחזק באיזשהו, יקבל על עצמו איזושהי נקודה של התחזקות בתפילה. מה, לא משנה מה. לאחד, לקבל על עצמו, להגיד בוקר וערב בזמן, קריאת שמע, זה המסירות נפש שלו. והרבה היום בדור שלנו, זה הנקודת מסירות נפש שלהם, להגיד בזמן קריאת שמע. אם אדם יכול לקבל על עצמו את העניין של ההתבודדות, זה דבר גדול מאוד. שכל אחד יתבונן, כמה הוא יכול לקבל על עצמו בלי נדר התבודדות. 10 דקות, רבע שעה. מי שקשה לו, אם אפשר חצי שעה, מה טוב. אם אדם קשה לו, שיקבל על עצמו 10 דקות. לסגור את עצמו באיזשהו מקום, 10 דקות לדבר עם הקדוש ברוך הוא. רבנו אומר בשיחות הר"ן, רבנו אומר, שבשעה שאדם עושה התבודדות, הקדוש ברוך הוא אומר לכל הבית דין של מעלה, רגע, אין לי זמן כרגע, יש פה איזה יהודי שמתבודד. אני קודם כל הולך להקשיב, אני הולך לשמוע מה שהוא רוצה להגיד לי. אז בינתיים ממתינים בכל הבתי דין, אי אפשר לגזור גזרות. כל עוד יש יהודי שמתבודד, אז אי אפשר לגזור גזרות. הקדוש ברוך הוא אומר לכל הבתי דין, חכו רגע, תמתינו, אני חייב להקשיב ליהודי. יהודי קודם את כולם, את כל הבתי דין. לכן, וזה היה באינטיפאדה הקודמת, או במלחמת המפרץ, אני לא זוכר, אז הרב ברלנד תיקן שיהיה כל שעה לפחות 4 אנשים בהתבודדות. היה רשימות. היה ממש רשימות, היו מעבירים את זה מאחד לשני, והיה, בכל שעה היה לפחות 4 אנשים שעושים התבודדות. למה? הרב אמר את זה על היסוד של דברי רבנו. הוא אמר, אנחנו לא נותנים לקדוש ברוך הוא לגזור גזרות על עם ישראל. זה רבנו אמר, איך נותנים לקדוש ברוך הוא לגזור עלינו גזרות? מה זאת אומרת איך נותנים? אנחנו יכולים להשפיע? רבנו גילה לנו את היסוד הזה, כן, אנחנו יכולים להשפיע. ברגע צריך לדעת, כל אחד מרגיש מי אני ומה אני, זה ברוך השם, יש ענווה, זה דבר טוב. אבל צריך לדעת שעם כל זה שזה דבר גדול מאוד, שיש ענווה, עם כל זה רבנו אומר, יש בחינה שנקראת ויגבל ליבו בדרכי השם. אדם יהודי, בתמימות ופשיטות, עומד ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש, ממליץ טוב, אומר לקדוש ברוך הוא, תראה מה קורה בדור הזה. מה יעשה הנער ולא יחטא? מה אפשר לעשות? הורדת מיליארד אתרים באינטרנט לעולם הזה. כשאנחנו מבקשים רחמים על עם ישראל, צריך לדעת, זה פועל. הבקשות שלנו פועלות מאוד. הקדוש ברוך הוא לא, אדרבה, על זה שאנחנו לא מבקשים בקשות, הקדוש ברוך הוא מקפיד עלינו. מה זה, יש כזה דבר, כתוב, אומר אחד מגדולי המקובלים, הרשש, שאחד מהמצוות החשובות ביותר זה שאדם מברך את הקדוש ברוך הוא. מה זה? אדם מברך את הקדוש ברוך הוא? מישהו שמע פעם שצריך לברך את הקדוש ברוך הוא? מה זה נקרא לברך את הקדוש ברוך הוא? מה הוא צריך שנברך אותו? אז שואלים את השאלה הזאת, שואלים, הרשש כותב, צריך לכוון בזמן שאדם מתפלל, שיכוון לברך את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא צריך ברכות שלנו? הקדוש ברוך הוא צריך את הברכות שלנו? אז באמת שואלים את השאלה הזאת. אבל באמת, יש ראייה מאוד חזקה לדברי הרשש. כן, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נברך אותו. הוא רוצה מאיתנו, הוא צריך כביכול שאנחנו נברך אותו. איפה זה כתוב? מעשה ידוע מאוד בגמרא במסכת ברכות. תניא, אמר רבי ישמעאל, ואני אלישע, כהן גדול, היה אחד הכהנים הגדולים הצדיקים ביותר בתקופת בית המקדש השני. היה גם מעשרת הרוגי מלכות. אומר, פעם אחת נכנסתי להכתיר כתורת לפני או לפנים. זה היה ביום הכיפורים. ורק ביום הכיפורים, כידוע, הכהן הגדול מותר לו להיכנס לקודש הקודשים, להכתיר כתורת. והוא אומר, וראיתי את הקטריקל כשם צבקות, יושב על כיסא רם ונישא, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא. מי אמר שזה הקדוש ברוך הוא? הכתוב הקטריקל, אולי זה שם של מלאך, אומרים התוספות, מגדולי מפרשי הגמרא מיד על המקום הזה, אומרים, וזה לא מלאך אלא זה הקדוש ברוך הוא בעצמו.
אז אלישה, רבי ישמעאל בן אלישה כהן גדול ראה את הקדוש ברוך הוא. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? הוא נכנס, הוא בא לבקר אותו בקודש הקודשים. מה הקדוש ברוך הוא אמר לרבי ישמעאל? אמר לו, תברך אותי. ביקש ממנו ברכה. הקדוש ברוך הוא ביקש מהצדיק ברכה. זה כתוב בפורש בגמרא במסכת ברכות. מה אמר לו רבי ישמעאל? מה הוא ברך אותו? מה זה הברכה של הקדוש ברוך הוא? משם נלמד מה זה לברך את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, יהי רצון מלפניך שיגולו רחמך על מידותיך ותיכנס עם בניך לפנים משורת הדין. זה הברכה של הקדוש ברוך הוא. שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא תרחם על עם ישראל, זה גמרא מפורשת. זה רבי ישמעאל גילה לנו את הדבר הזה. בשעה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא תרחם על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מחשיב לנו את זה כאילו ברחנו אותו. מה זאת אומרת? מה עומק הדבר? עומק הדבר זה שהקדוש ברוך הוא רוצה לרחם על עם ישראל. זה הרצון שלו. אבל מידת הדין מונעת את זה. יש זמנים או מצבים שמידת הדין מונעת את זה. ורבי נתן כותב את זה בליקוטי הלכות. איך אפשר לבטל את מידת הדין? על ידי שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיגולו רחמך על מידותיך ותיכנס עם בניך לפנים משורת הדין. אז תרחם על עם ישראל. כשאנחנו מבקשים את זה, אז אומר, גילה לנו רבי ישמעאל, על זה הקדוש ברוך הוא אומר, אני מחשיב לכם את זה, כאילו אתם ברכתם אותי. כביכול אני לבד לא יכולתי לרחם. אבל כשאתם מתעוררים לבקש ממני רחמים על עם ישראל, אז עכשיו אני יכול לרחם על עם ישראל. למה? כי זה היסוד שנקרא התערותא דלתתא. כביכול הקדוש ברוך הוא, ודאי שהקדוש ברוך הוא מצד עצמו הוא כל יכול, אבל הוא קבע חוקים בהנהגת העולם, והחוקים בהנהגת העולם, שגם הקדוש ברוך הוא לא יכול לפעול אם אנחנו לא מבקשים את זה ממנו. הוא רוצה לרחם עלינו, אבל הוא אומר לנו, אני לא יכול לרחם אם לא תבקשו, ככה בראתי את העולם, ככה אני רציתי לברוא את העולם, שרק על ידי, רק על ידכם אני יכול לפעול פעולות בעולם. ועל זה כתוב, קראנו בשבת פרשת בראשית, כתוב, אדם עין לעבוד את האדמה. מה זה ואדם עין לעבוד את האדמה? רש"י מביא מדרש חז"ל. שום דבר לא צמח. הקדוש ברוך הוא ברא עצים, פרחים, צמחים, אבל הכל עמד בפתח האדמה. מדוע? עד שאדם לא בא להתפלל, אין את הכוח הצומח. אין, העצים לא יכולים לגדול, הפרחים לא יכולים לפרוח, לא יכול להיות שום דבר. אז אומר רבנו הרי הקדוש, כי הקדוש ברוך הוא קבע חוק וכלל בבריאה. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל זה מה שהוא רוצה לעשות, לקבוע את החוק הזה. אם אתם לא מבקשים ממני, אני לא יכול לפעול את זה. אני לא יכול לפעול לבד. רק שאתם מבקשים ממני. לכן, צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא רוצה לרחם עלינו. ובוודאי שעכשיו אין לו שום עניין עם אף אחד מהשרצים האלה. הם שרצים, משוקצים, אין להם שום מציאות. לא לחשוב שגם יש להם כוח, אין להם שום כוח. שמעתי מהרב, וסיפרנו את זה לפני כמה שבועות, שלפני חודשיים שהייתי אצל הרב, אז הרב אמר שעכשיו שר צילם, כל הכוח הרוחני כבר התבטל, כל מה שמשל זה רק, זה כמו דבורים לעקוץ אותנו כדי שאנחנו נתעורר, לא צריך לפחד מהם. אז היום בבוקר הייתה תפילה עם הרב, דיברתי עם מישהו שהיה בתפילה, הרב אמר, אין מה לפחד מהם. הוא אמר, אסור לפחד מהם. הרב אומר, זה עבירה. העבירה שנשארה עכשיו זה רק לפחד מהם. הם דחלילים, גפרורים ושרצים. זה כל המציאות שלהם. אבל כדי שאנחנו נוכל להמשיך את הרחמים, צריך לעשות, הדבר הראשון של מסירות נפש, זה שאדם יקבל על עצמו, אמרנו את הנקודה של התפילה, והדבר הכי חשוב, לבקש על עם ישראל. שכל אחד יבקש רחמים על עם ישראל. וזה מתקבל. ומי יודע מה יראו לנו לעתיד לבוא, עמדת 5 דקות, דיברת עם הקדוש ברוך הוא. היה לך איזו התעוררות בלב. מי יודע, אולי בדיבור הזה, עכשיו הצלת 1,000 יהודים, אלפים של יהודים, אי אפשר לדעת. אז זו הנקודה הראשונה. זו הנקודה הראשונה של מסירות נפש, זה שכל אחד יתבונן. מה שייך לקבל בתפילה, בהתבודדות, זה מעלה מאוד מאוד גדולה, מי שיוכל לקבל על עצמו אפילו 5 דקות של התבודדות. התבודדות הקבעה אדם לבד, סוגר את עצמו באיזשהו מקום, הולך לים, הולך לשדה, לא משנה איפה, העיקר שאדם יהיה לבד, אפילו 5 דקות. ולהשתדל לדבר עם הקדוש ברוך הוא ב5 דקות האלה. ואם אין דיבורים, זה גם עולה להתבודדות. אם קרה שאדם שתק, גם זה נחשב, אז הקדוש ברוך הוא גם יודע להקשיב לליבנו.
אז גם זה עולה במעלת ההתבודדות. ולחזק מאוד, להגיד לאנשים, עכשיו המצב הולך ולוחץ, כל הלחץ, כל מה שאנחנו שומעים, זה אך ורק לעורר אותנו. לכן, שעם מי שיכולים לדבר, להגיד להם, להגיד לכל אחד, לכל יהודי, תדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע כמה רחמים אתה יכול להמשיך על עצמך ועל עם ישראל על ידי על הנקודה הזאת. זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה של מסירות נפש זה לראות, כמו שאמרנו, מסירות נפש זה למסור את הרצון, לוותר על איזה רצון שלנו. לראות שכל אדם יקבל על עצמו. אם למשל, אחד הדברים הגדולים ביותר שאדם יכול לקבל על עצמו, אבינו אומר את זה, אבינו אומר דברים נוראים על הדבר הזה. אבינו אומר שאדם, שלא יהיה ביזיונות לאף אחד. אבל אם יש ביזיונות, אז צריך לדעת שזה עת רצון מאוד גדולה להמתיק דינים מעל עם ישראל. רבנו אומר, שאדם מקבל ביזיונות באהבה, רבנו אומר ככה, שאדם מקבל ביזיונות באהבה, הוא יכול להמתיק דינים מעל כל עם ישראל. ככה רבנו אומר. יותר מהריגה אפילו, יותר אפילו ממה שהורגים יהודים. צריך לדעת אם במקרה קורה שמבזים, אז צריך לדעת זה מעט השם. זה בא להמתיק דינים. רבנו אומר, יש תורה שרבנו אומר דבר נורא מאוד. ויש צדיק שהוא מאוד מאוד מפורסם. כולם יודעים ממנו. אז רבנו אומר שלפעמים הצדיק הזה צריך למסור את כל השם שלו, את כל הכבוד שלו, ולהפוך את כל הכבוד שנותנים לו, להפוך את הכל לביזיונות, ושהצדיק עושה את זה, כך רבנו אומר, הוא ממתיק את כל הגזרות, את כל הדינים מעל כל עם ישראל. על ידי הדבר הזה. כי זה, גם חז"ל אומרים את זה, גם רבנו כותב את זה, כתוב הרבה בספרים. אחד מהמתקות דינים הכי גדולות, זה ישמע ביזיונו אדום ואשתו. נכון שזה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, אבל כדי שנוכל לקיים את זה, בעזרת השם אנחנו מקווים שלא יהיה ביזיונות לאף יהודי, ולא נצטרך את כל זה. אבל מה שאנחנו יכולים לפעול שנפעל, אחד הדברים שמאוד מאוד קשה, בקבלת ביזיונות זה שעדיין האדם מקשר את הביזיון למי שביזה אותו. הנה עכשיו פלוני ביזה אותי. או רגע, הוא לא צודק. הנה, אני רואה עכשיו 13 סיבות שהוא טועה בזה. ועוד 13 סיבות למה גם צריך לקטול אותו בכל מיני שיטות. זה תלוי לפי החומרה של המצב. אז בסך הכל הגענו לשם הוויה מלא. 13 סיבות שהוא לא צודק, 13 סיבות לקטול אותו, הגענו ל-26, הגענו לשם הוויה, אנחנו מחוברים עם השכינה עכשיו בכל מה שאנחנו אומרים, הכל אמת ו... איך כתוב בסוף הכתובה? הכל אמת ושריר וברור וקיים ויציב, אז הכל ברור. אבל לאט לאט זה עבודה, אבל בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. כשמבזים אותך, תסתכל לעבוד על זה חזק מאוד. זה לא הוא ביזה אותי, זה דוד המלך זכה להשיג, השם אמר לו כלל. לזכור, לא משנה, אז הוא טעה, יכול להיות שהוא טעה. יכול להיות שהוא גם שוטה גדול, אולי הוא גם רשע גדול. יכול להיות, זה לא מופקע. אבל שאדם ישתדל להתעלות מעל זה, ולהסתכל ישר על השורש של הדברים. גם אם הוא רשע, זה שמבזה אותי, זה לא משנה. אחרי הכל הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, לעלות אל הקדוש ברוך הוא ולעזוב אותו. זה עכשיו, זה מה שדוד המלך זכה, שהוא ברח מאבשלום. אז הוא אמר לקדוש, הוא אמר לאבישי בן צוריה, על שקילול אותו, שמי בן גירה, אז הוא אמר לו, השם אמר לו כלל, השם אמר לו לקלל אותי. אז באותו רגע הוא זכה לעשות תיקונים עצומים ונוראים מאוד, דוד המלך. אז זה המסירות נפש, זה הנקודה השנייה של המסירות נפש. זה הנקודה הזאת, שמה ביזיונו אדום ואשתו. ולכוון, להגיד במפורש, לקדוש ברוך הוא, אני מקבל את זה באהבה להמתיק דינים מעל עם ישראל. ככה אנחנו צריכים היום לראות את עצמנו. הדבר השלישי זה לראות בכל מה שכל אחד באיזה נקודה יכול להתחזק בנקודה של הצניעות, של הקדושה ושל הצניעות. אם זה עוד קצת שמירת עיניים, אם זה קצת שמירת המחשבה, להשתדל להתרחק מכל מיני מצבים לא נעימים. אדם קשה לו לשמור את העיניים, לכולם קשה לשמור את העיניים. שאף אחד לא חושב שהוא היחידי. אין היום מישהו שלא קשה לו, אולי יש איזה מניין בדור שלא קשה להם לשמור את העיניים. זה המציאות, זה המציאות. שאדם יקבל על עצמו לכבוד הקדוש ברוך הוא ולכבוד עם ישראל, ללכת 5 דקות שמירת עיניים. זה הכל, 5 דקות תקבל על עצמך.
ואם תוכל אחרי שעה, עוד 5 דקות מה טוב. אבל לפחות להתחיל 5 דקות. 5 דקות לא מסתכל על אף אחד. זה מובטח, העולם ממשיך להתקיים. זה בסדר, זה, הוא לא מתמוטט. 5 דקות לא נסתכל, לא נסרוק את המציאות, זה, העולם ממשיך להתקיים בזה. אז זה שם, באותו מקום, הזוהר הקדוש אומר, שאחד הדברים שמאוד מאוד מבטלים גזרות ודינים מעל עם ישראל וחס ושלום מגבירים, הזוהר הקדוש אומר שמה, זה כל העניינים של קדושה, העניינים של קדושה וצניעות, להשתדל להילחם בזה. הניסיון לכל אחד, במקום שבו הוא נמצא, יש ניסיונות גדולים בזה. אבל צריך לדעת דבר מאוד חשוב. ברגע שגם אם לאדם יש ניסיונות, וגם אם יש לו אפילו מחשבות לא טובות, זה עדיין לא אומר שהוא נכשל. כי השאלה מה הוא עושה עם זה? לקחת את הקשיים, לקחת את הניסיונות לדיבור עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אם יש לך עכשיו, אם לאדם יש פתאום מחשבות לא טובות, אז במקום לא ליפול לא לעצבות, לא ליפול לא ללכת אחרי התאוות, אלא לקחת את זה לדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. כי זה צריך לדעת. אחד מהדברים שממתיקים את הדינים יותר ויותר מעל עם ישראל, זה הנקודה הזאת של קדושה וצניות. ברגע שאדם זוכה, כל 5 דקות של שמירת עיניים מבטל גזרות מעל עם ישראל. ככה זה ממש כפשוטו. ואדרבה, וזה שזה קשה, אז זה פועל יותר. זה עוד יותר מסירות נפש, הדבר הזה. ולהגיד, להתחיל לחזק, היום צריך לדעת, כל מי שקשור קצת עם רבנו, קשור עם דעת אמיתית, אנחנו כולנו שלוחים, כולנו שלוחים של רבנו, ללכת ולהגיד, לדבר עם אנשים, לחזק אנשים, ככל שיעבור הזמן, הלבבות רק ייפתחו יותר. לא יהיה מי שיחזק. אז הרבנו עכשיו מאיר לכל הנשמות, להפוך את הדיכאונות והעצבות לשמחה, להתחזקות, להתעודדות. אני אגיד לכם חידוש מבית מדרשו של הרב שלום ארוש. היום זה יצא. לא יודע מי אמר את זה, ככה שמעתי. הישיבה של הרב שלום ארוש אמר, ראיה שצריך, רבנו אומר, שעל ידי ריקודים ממתיקים דינים. אז הרב אמר, ככה שם מבית מדרש של הרב שלום, שמעתי, ראיה לדבר, לדקור זה אותיות לרקוד. זה החידושים של ברסלב, זה החידושים. צריך להפוך את כל הדקירות לריקודים, להתחיל לרקוד מכל הדברים. אז זה 3 נקודות החשובות. זה מה אפשר לפעול, צריך להאמין באמונה שלמה. אדם שמע, יש מלחמת גוג ומגוג, הרוסים באים, פוטין, לך דבר עם הקדוש ברוך הוא הזה. ובעיקר, בעיקר, לתפוס את הנקודה הזאת, להמליץ על עם ישראל, ללמד זכות על עם ישראל. זו נקודה מאוד חשובה, העניין, הנקודה הזאת ללמד זכות על עם ישראל. למה זה חשוב? כי זה האמת. באמת, רובה דרובה של הדברים, אם לא הכל, ודאי, שרובה דרובה של הדברים זה אונס, שוגג, אנשים בקושי יודעים איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. הקדוש ברוך הוא יודע את זה, רק מה הוא רוצה? שאנחנו נבוא ונגיד לו את זה. זה מה שחסר פה, זה ההתעוררות שלנו להגיד את זה לקדוש ברוך הוא. אז זה הנקודה הראשונה בסיפור שלמדנו על דוד המלך, על מה בא אחרון האף. היה צריך לבנות את בית המקדש הראשון, לא היה מספיק התעוררות. עכשיו נתקן את זה בעזרת השם. הדבר השני, דוד המלך גילה את מקום בית המקדש. מקום בית המקדש זה מקום גשמי, זה הר הבית. אבל בוודאי, ודאי שכולנו מבינים שהוא קשור לאינסוף דרכים, דברים רוחניים. כל העניין של הגאולה והמשיח קשור עם הר הבית. ושימו לב, השוטים, הבהמות האלה, אחד הדברים שהם כל מה צועקים עלינו, שאנחנו רוצים לקחת מהם את, את המסגד שלהם. עכשיו כולם, אף אחד לא מבין. מי בכלל דיבר איתכם על המסגד? מה אתם רוצים איתנו? אנחנו ביקשנו את המסגד, מי דיבר איתכם בכלל על המסגד? אבל נסביר מה, זה לא סתם שהם אומרים את זה. הם מרגישים שבאמת הולכים לקחת מהם את זה. פעם הרב אמר, שבגלל של הישמעאלים אין הרבה שכל, אז הם יכולים לקבל התנוצצות של דעת ממקום יותר גבוה מהשכל. דווקא בגלל שאין להם שכל. בגלל שהם טיפשים, אז הם מרגישים דברים. והם צודקים. זה לא שאנחנו, עכשיו יש החלטה בממשלה או במישהו ללכת לקחת את המסגד. הקדוש ברוך הוא, שלח להם מיטוטים, כן, אתם הולכים לאבד את הכל, אתם הולכים לאבד. לכן הם משתוללים.
הם חושבים שהם יכולים לבטל את זה. הם לא יכולים לבטל את זה. אז המקום של בית המקדש הוא קשור מאוד, כמובן, הוא קשור עם כל העניין של הגאולה. כשדוד המלך גילה את מקום הגאולה, את מקום בית המקדש, הוא גם התגלה לו סוד הגאולה. וזה דוד המלך אמר את זה, במעשה הזה הוא אמר, בשעה שגד החוזה בא ואמר לו, תבחר, אמר לדוד המלך, תבחר שלוש אנשים, ואז הוא בחר דבר, כמו שראינו. מה הוא אמר דוד המלך? מה הוא אמר? דוד המלך, אמר לה, ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד, נפלנה ביד השם כרבים רחמיו, וביד אדם אל אפולה. זה יסוד מאוד גדול. היסוד של הגאולה זה סוד המשיח. נפלנה ביד השם. מה גילה דוד המלך? דוד המלך גילה סוד גדול מאוד, שגם כשאדם היהודי נופל, קורה, אין צדיק אשר יעשה טוב בארץ ולא יחטא. כל אחד יש לו את הניסיונות שלו, את הקשיים שלו, בפרט ובוודאי בדור שלנו, שמי לא עובר אין סוף ניסיונות ואין סוף קשיים ואין סוף התמודדויות, ולא תמיד אנחנו מצליחים להחזיק מעמד. אז פה דוד המלך גילה את הסוד הזה, כשאדם שיש לו אמונה, יש לו יראת שמיים, הוא קצת מקורב לרבנו, שומע קצת, לומד קצת תורה, שקורה לו דבר שהוא נכשל. אז מה קורה לאדם? אם אדם אין לו שום יראת שמיים, מה זה? הוא לא נכשל, לפי דעתו. הפוך, בסוף כל סוף השגתי את מה שרציתי. כשאדם רחוק מתורה ומיראת שמיים, נראה לו שהתאוות זה תכלית הבריאה. לשם ככה, הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה. אבל כשאדם יש לו יראת שמיים, הוא יודע, אם כעסתי, אם נפלתי באיזושהי תאווה, או באיזושהי עבירה, נכשלתי. אומר דוד המלך, דוד המלך גילה את הסוד הזה. כשאדם יש לו יראת שמיים והוא נכשל במשהו, מה הבעיה הגדולה? מה הבעיה הגדולה כשאדם נכשל? אומר, דוד המלך אומר, שהבעיה הגדולה, וזו שיחה של רבנו בחיי מוהר"ן, הבעיה הגדולה לא שאדם נכשל, כי זה טבע העולם וזה מציאות העולם להיכשל. ועל כל כישלון, אדם מיד יכול לקום על הרגליים ולעלות מעלה-מעלה, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. שאדם, בסדר, נכשלתי, זה לא בסדר, אני עושה תשובה, אני מתחרט, ומיד אני מתחיל עוד פעם. אדרבה, אני לוקח מהכישלון הזה התעוררות של רצונות וכיסופים, להתקרב לקדוש ברוך הוא. אדם יהודי יכול לקום מכל כישלון, מכל נפילה אדם יכול לקום. הבעיה הגדולה זה המוחין, זה הדעת, זה השכל שהיצר הרע שבא ומלמד אותנו. כי הנחש חכם, כתוב בפרשת שבוע, בפרשת בראשית, והנחש היה ערום יותר מכל חיית השדה. ואומר רבנו, וזה דוד המלך גילה, הנחש, היצר הרע, בא אל האדם ואומר, אתה עכשיו נפלת אליי, זהו, אתה בידיים שלי, אתה כבר לא שולט על המציאות הזאת, עכשיו אתה בידיים שלי. זה הסוד שגילה דוד המלך, כי זה הסוד של בית המקדש. מה הוא גילה? נפלא נע ביד השם, גם שאני עובר נפילות, לאן נפלתי? לידיים של הקדוש ברוך הוא. אני לא נפרד מהקדוש ברוך הוא גם שאני נופל. מה זאת אומרת אתה לא נפרד? מה, איזה מין דבר זה? מה זה? לא שמענו בשום מקום כזה דבר. נפלת, מגיע לך גיהנום, מגיע לך עכשיו עונשים, זהו היצר הרע, עכשיו הולך לחתוך אותך, לשסע אותך, אלה, וככל שאדם יש לו יותר יראת שמיים ויותר יודע תורה, יש לו יותר תורות בדבר הזה. יש לו, מי שקרא, ראשית חוכמה, שער העירה, מסכת גיהנום, זהו. היצר הרע בא ואומר לו, אתה הולך לעבור 5,000 שנה במדור הראשון של הגיהנום. אחר כך נדבר על המדור, עוד 5,000 שנה נדבר על שער המדורים בגיהנום. זה לא 6,000 שנה זה בעולם הזה, עונשים יש לאלפים, לרבבות שנים, למאות אלפים שנים יש עונשים, אתה הולך לעבור את כל זה. אומר דוד המלך, זה שקר, זה שקר גדול מאוד שהיצר הרע אומר לנו. מדוע? כי ברגע שאנחנו נדע, לא, אני לא בידיים של היצר הרע, נכשלתי, אני הולך לעשות תשובה על הדבר הזה, אני הולך להתחרט, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, אני רוצה, ברגע שאדם מתחרט, ברגע שאדם עבר עבירה ומתבייש בעבירה הזאת, מה הדין שלו? אם נשאל כל אחד מאיתנו, אדם עבר עבירה, מתבייש בה. מה אנחנו היינו אומרים? הסברה שלנו. טוב, אתה מתבייש בעבירה, בסדר, 20% מחכו לך. יש לך עוד 80%, אתה בוא נדבר עוד כמה זמן, נראה מה איתך. בינתיים, עוד 80% מהעבירה יש לך. כך אנחנו היינו אומרים, אולי, אם היה לנו קצת שכל נכון, אולי היינו אומרים את זה. אבל הגמרא במסכת ברכות אומרת דבר אחר לגמרי. העובר עבירה ומתבייש בה, אומרת הגמרא, מוכלים לו על כל עוונותיו. הגמרא אומרת, אנחנו יודעים מה זה עבירה, אנחנו לא יודעים מה זה בושה.
שברגע שאדם יהודי מצטער, מתחרט, הוא בא לפני הקדוש ברוך הוא, בקש סליחה, הוא בקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, אנחנו לא יודעים עד כמה שבאותו רגע הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם היהודי, איזה רחמים יש. וזה גילה דוד המלך, זה הסוד שהוא אמר לגד החוזה, כי זה מקום בית המקדש. וזה מקום בית המקדש זה ניפלנה ביד השם. ברגע שהאדם יודע שכל הנפילות שלו זה רק לידיים של הקדוש ברוך הוא, בזה האדם מבטל את הכוח של היצר הרע. זה נקרא שחיטת היצר הרע. מדוע? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, רבי צדוק בצדקת הצדיק ועוד ספרים. כל הכוח של היצר הרע זה שהוא יכול להחליש אותנו בדעתנו, בעצבות, בייאוש, במרירות, בחרדות. אבל אם אנחנו מקבלים את ה... כמובן, זה לאט לאט להעיר את זה בתוכנו, להשיב את זה ללב, להבין את הנקודה הזאת, שאין כזה מציאות, אין כזה מציאות שהקדוש ברוך הוא נפרד מאיתנו או התייאש מאיתנו. כשרבנו אמר אין שום ייאוש בעולם כלל, אז רבנו התכוון להגיד, לגלות לנו שהקדוש ברוך הוא מעולם לא מתייאש, אין יהודי שהקדוש ברוך הוא מתייאש ממנו. אין כזה מצב. לא מנתניהו, לא מלפיד, לא מאף אחד הוא לא מתייאש. הוא לא מתייאש מאף יהודי. ולא רק שהוא לא מתייאש, באותו רגע שאדם, באותו רגע שאדם קם, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני מצטער, אני רוצה להתקרב אליך, מה כתוב בספר ישעיהו הנביא? אמר הקדוש ברוך הוא אומר, שלום שלום לרחוק ולקרוב. חז"ל אומרים, נתן הקדוש ברוך הוא שלום לרחוק לפני הקרוב. זה פסוק בספר ישעיהו, וחז"ל מפרשים את הדבר הזה. כי אנחנו לא יודעים את הסוד הזה, שגם אם נפלת, תדע לך, עכשיו אתה יכול להיות שאתה יותר בידיים של הקדוש ברוך הוא, מהמצב שהיית לפני הנפילה. כי עכשיו אתה יותר יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא, מעומק הלב. אז זה דוד המלך זכה להשיג את ההשגה הזאת. כשהוא זכה להשיג את ההשגה הזאת, הוא גילה את מקום בית המקדש. אז הוא גילה את הסוד של השיטין, של המזבח, של ה... היה בבית המקדש, היה את השיטין. כשהוא גילה את השיטין, דוד המלך, אז עשו את השמחה הכי גדולה, כי סוד השיטין זה השמחה הכי גדולה שיש בעולם. לכן, היה מצווה. בכל המועד סוכות, היה מצווה, היה בגג המזבח, היו שתי נקבים שהיו מגיעים עד התאום. אחד היו שופכים שם, מנסחים שם יין, ואחד מים. כל השנה, כל יום היו מנסחים יין. אבל מים זה היה רק בכל המועד של סוכות. ועל המצווה הזאת, לא הייתה שום מצווה בתורה, בכל התרי"ג מצוות לא הייתה שום מצווה שהיו עושים כזה שמחה. זה דברי חז"ל הידועים, המשנה במסכת סוכה. מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. והיו רוקדים בבית המקדש. הגמרא אומרת, אמר רבי חנניה, לא היינו ישנים כל ימי סוכות. כל ימי סוכות, ככה כתוב בגמרא, לא היינו ישנים. שואלים שם התוספות, אומרים, איך לא היינו ישנים? הרי אי אפשר יותר משלושה ימים בלי שינה, במקום אחר הגמרא אומרת, ומתרצים התוספות, הכוונה היינו מנמנים על הכתפיים של אחד של השני. ככה, מרוב השמחה. ומה היו עושים בשמחה? מה היו עושים כל הלילה? כל הלילה, מה היו עושים בבית המקדש? ריקודים. ומי שלא ראה את הריקודים של בית המקדש, אומרת הגמרא, לא ראה ריקודים מימיו. זה לא עכשיו, זה היום, כל הרקדנים היום רק צריכים לבוא לעשות קורסים. עוד הם צריכים לעבור עוד הרבה הרבה עד שיסקו. והגמרא מתארת לנו את הריקודים שהיה בבית המקדש. הגמרא אומרת, רבן שמעון בן גמליאל היה הנשיא. אז הוא היה עושה שם על התותים. בדרך אגב, אומרת הגמרא, עם ישראל לא, אדם פשוט לא היה רוקד שם. רק חסידים ואנשי מעשה, רק גדולי ישראל רקדו. עם ישראל היה מסתכל עליהם כל הלילה, על הריקודים שלהם. אז הגמרא אומרת שרבן שמעון בן גמליאל עשה דבר שאין בריאה שיכולה לעשות את זה. זה קידה, זה נקרא קידה. מה זה קידה? בקפיצה, רבן שמעון בן גמליאל, בקפיצה, מהמצב של עמידה, היה נופל בהשתתחות, והיה עומד רק על הבעונות של הידיים של הרגליים. מי שיכול לעשות כזה דבר, תביאו את עכשיו את המתעמל הכי גדול בעולם, שממצב של עמידה, לא עכשיו שירד לאט לאט, ממצב של עמידה, טיפול על הבעונות. תעמוד עליו, מה היה עושה? היה עומד על הבעונות, רבן שמעון בן גמליאל, ונותן נשיקה לרצפה. ואחרי שהיה נותן נשיקה לרצפה, היה קופץ בחזרה. אומר רבנו הרי הקדוש, מה זה? רבן שמעון בן גמליאל, הנשיא של עם ישראל, מגדולי החכמים בכל הדורות. אבל צריך לדעת שזה כאלה סודות נוראים יש בדבר הזה, זה הסוד של ראש השנה של רבנו, כל הדבר הזה.
שהצדיק יורד עד לרצפה, עד לנשמות שנמצאות למטה למטה ברצפה, ומתייחד איתם בסוד, יש כזה דבר שנקרא ייחוד הנשיקין, ממשיך להם הערה של אמונה, של דעת, של קדושה לנשמות האלה, ומיד מתרומם בחזרה שהסית רעך לא תשים לב, לא תאכל, שלא יהיה לה שום אחיזה. ואז, וכל זה, זה היה דווקא בזמן של שמחת בית השואבה. אז אומר, מסביר רבי נתן, בקוטעי הלכות, מדוע דווקא, דווקא במצווה הזאת של הניסוח המים, היה דווקא עושים את השמחה. אז אומר, היה שם הנקב, הנקב של המים יורד עד לתאומות. הניסוח מים עד לתאומות זה להמשיך את האור של הקדושה, של האמונה, של התורה, של הצדיק, עד לנשמות שנפלו לנוגבה דתאום הרבה. הנשמות הכי נפולות, הנשמות הכי נפולות, היו מצילים אותם, מעלים אותם, בזכות המצווה של ניסוח המים. לכן, אומרים, לכן אנחנו אומרים חז"ל, לא, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. מדוע? כי אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, יותר גדולה שיהודי רחוק מתקרב. זו השמחה הכי גדולה. לכן דווקא מהמצווה הזאת, היו עושים את כל השמחה הגדולה הזאת, שעכשיו מצילים את נשמות ישראל. אז מי גילה את הניסוח המים? גילה את הסוד של, את המקום של ניסוח המים, זה השיטין, זה דוד המלך. כי מלך המשיח יודע את הסוד הזה. איך ממשיכים את האור הזה, את התורה הזאת, את הדעת, את ההתחזקות הזאת, לנשמות ישראל שנמצאים בנוגבה דתאום הרבה. אז אנחנו צריכים לדעת שעכשיו יש 50,000 שיטין. 50,000 נקבים. מי זה ה-50,000? כל יהודי שהיה בראש השנה אצל רבנו, היו 50,000 איש. כל יהודי עכשיו הוא בעצמו צינור להאיר את האור של רבנו, להאיר את האור של הצדיק, של התחזקות, של להפוך יגון והנחה לששון ושמחה, להפוך את כל התקירות, במקום לתקור, לרקוד, נתחיל להפוך, נהפוך את הכל לטובה, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים וחסדים. כן, רק עוד הודעה אחת, כן, לא, זו הודעה קצרה. אני אומר, מצד אחד אנחנו אומרים לצערנו, אבל מצד שני זה גם די אין ברירה. כנראה שלברר את זה, נודיע את זה דרך האתר, דרך היוטיוב, נודיע את זה סופית, אבל איך שהדברים נראים כרגע, אני לא אומר, זה לא, עדיין לא מוחלט, אבל איך שהדברים נראים כרגע, בשבועיים הקרובים לא יהיה שיעור. נשמות ישראל בגולה, צועקים. אנחנו כנראה ניסע לארצות הברית. זה עוד לא סגור בצורה מוחלטת, אבל זה ככה נראים פני הדברים. אז לברר את הדבר. אבל... מה? עכשיו בעניין ההפצה, כן. באמת, נקודה מאוד מאוד חשובה. אחד הדברים החשובים ביותר, זה להתחזק עכשיו בהפצה. אז אני רוצה להגיד לכם שברוך השם אנחנו שומעים, אנשים רוצים ומחפשים, מאוד מאוד מחפשים איך להתחזק. ממש לצערנו הרב אנחנו לא מצליחים לפעול הרבה בגלל הלחץ והעומס שיש. אנחנו מקווים שנשנה את זה לטובה, אבל אי אפשר לשאר כמה בקשות מגיעות. לכן מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה, כי זה ממש מצווה מאוד מאוד גדולה. צריך לדעת, כל יום שעובר, עם ישראל מחפש רק איך להתחזק. עם ישראל ממש מחפש היום שיחזקו אותו, ומי יכול לחזק היום את עם ישראל אם לא רבנו. זה דבר אחד. דבר שני, אם מישהו מכיר, מישהו מבת ים, מכיר את הרב נתן נחום מבת ים, אז רוצים, אפילו ניתן את הטלפון שלו, הוא ממש זה, הוא מדי פעם ופעם הולך לדבר בבית סוהר בבאר שבע, יש שם מדרשייה גדולה, ישיבה גדולה, מדרשייה גדולה, הם מבקשים, הם משווים לדיסקים. מי שיכול לפעול בזה, לקחת דיסקים, ליצור קשר עם רב נתן נחום ולהעביר את זה לבית סוהר, תבוא עליו הברכה. הוא אמר לי, אין לנו אפשרות לעשות את זה, מרוב העומס והלחץ, אנחנו לא מצליחים להגיע לזה. הוא אמר לי אולי 10 פעמים הם כבר ביקשו, ולא היה לנו אפשרות לשלוח להם דיסקים. אז לכן מי שיכול לקחת, ליצור איתו קשר, פשוט להעביר לו דיסקים, שישלח את זה.